איפה אבא? הנה אבא. אחד. הנה אבא. הנה אבא. תראי לי. איפה? איפה אבא? כאן. תראי לי אמא את איה. איפה איה? איפה הבאת את זה? בעמוד הראשון שם. היה. איזה עמוד ראשון? מעניין העיתון, מיכלי? מיכלי? זה על וידאו? כן, וידאו. איפה? זה מעניין אותך העיתון? איפה איה? מה את רואה? הנה. איפה איה? הילדה שמה. היה. היה. זאת איה? כן. ואיפה מיכלי? חלי. אוי. איפה מיכלי? איפה? היה. תגידי לי, תסתכלי עליי שנייה אחת. איך קוראים לך? איך קוראים לך? איפה אבא? איפה אבא? איך קוראים לך? איפה אבא? איפה אבא? איפה קוראים אבא? לך יעל? לא. קוראים לך יואב? לא. קוראים לך לטאה? לא. אז איך קוראים לך? איך קוראים לך? פוליס. באמת. מיכלי? מה זה? מה זה? כן. פוטבול. פפול. פוטבול. פפול. איזה קקל. איזה קקל. כדורסל. סוסל. איך קוראים לך? עוד לא אמרת לי, איך קוראים לך? ילדונת. אילפון. זה לא אייפון, זה דוד שמש. פלס. איפה אבא? איפה אבא? איפה אבא? הנה אבא. זה לא אבא. איזה? זה שכן שלנו. השכן שלנו בעיתון. נו, המתווך. בפרסומת שלהם. איך קוראים לך? אילטו. איך קוראים לך? את לא זוכרת איך קוראים לך? איפה היה? איך קוראים לך? היה. קוראים לך איה? אילאבא. אילאבא. זה לא אבא. איזה? זה חבר של אבא. קוראים לו דני. תלי. דני. תלי. אבא. תלי. וזה? דני. זה לא אבא, זה דני. איך קוראים לך? אבא. אילאבא. אולי זה יואב? זה יואב? אל אוהב. זה יואב? אל אילאבא. יואב. אילאבא. אילאבא. אבל אני פה מולך, זה דומה לי? יואב. יואב. פסט. מיכלי. מיכל. וזה? רוצה להגיד לי משהו? אילאבא. אמא. איפה אמא? קל. מה? אילאבא. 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 את יכולה. איך קוראים לך? אבא היה. איך קוראים לך? היה. קוראים לך איה? כן. קוראים לך איה? איה, בואי שנייה. איה. בואי אליי שנייה. תגידי לי, איך קוראים לך? מי?
איך קוראים לך? ח. מיכל?